אני מוכרח להגיד שאני בהלם מההחלטה הזאת של גרינפל. שימו לב לזווית הזאת גם. אני חושב שגרינפל נראה את זה יותר מאוחר ויגיד הייתי צריך לשוק בפקר. לא, אני חושב שהוא יגיד שזה לא בשניים, יותר קטנה בין הרגליים של קופרמן. ופה... מה? אני חושב שזה צריך להיות פנדל. תשמע, פסים בועט את הכדור על היד של קנצקולסקי,